שלום לך, איך הופכים לנגן אוד באמצע החיים, להפוך להיות נגן שמנגן לחבר'ה את כל השירים הכי טובים, את כל הדברים שגדלת עליהם, גם אם אין לך רקע קודם, גם אם לא למדת לנגן, או למדת והפסקת ולמדת בכל מיני מסגרות לא ממצות, איך עושים את זה בצורה הכי מהירה, הכי קלה והכי כיפית? זאת המטרה של ההדרכה שלנו עכשיו. איתנו נמצא גלעד חזן, מי שעוד לא מכיר, גלעד הוא אחד מהנגני אוד הכי גדולים בארץ, מנגן עם טיפקס, דוד האור, ליאור אלמלי, חנן בן ארי, ברי סחרוף, זה השמות שכולם מכירים, אבל הוא גם יוצר ענק ומלחין עצום, ולכל זה הוא מורה מאסטר לחוכמת המקאם, למוזיקה מן המזרח ולאוד. ובצד השני, או לצידו, נמצא אני, אבי טאו. אני התחלתי לנגן בגיל מאוד מאוחר, בגיל 32 בעצם. לראשונה הבנתי שאני לא יכול לדחות את זה יותר. התחברנו ביחד, הקמנו בבתי ספר, עברנו כל מיני גלגולים. בעצם בהזדמנות שלך, בהדרכה הזאת, לשמוע את הסיפור גם מבן אדם שכבר 20 שנה, כבר לפחות יותר מ-20 שנה, מנגן ומלמד, ומהצד השני, מישהו שהתחיל את זה בגיל מאוחר, בלי רקע קודם, וכל הזמן מחפש או קיצורי דרך, או דרכים לעשות את זה בצורה יותר אפקטיבית ויותר מהירה, ולנצל את היתרונות שיש לנו בתור אנשים גדולים. הסרטון הזה הוא מתאים במידה וחשוב לך להשיג אחד מהמטרות הבאות. אחד, אם חשוב לך להתחבר למוזיקליות שיש בנשמה שלך, אם אתה מרגיש שאתה צריך מוזיקה כל היום, אתה שומע כל הזמן מוזיקה, אתה מחפש את זה כל הזמן, אתה לא יכול בלי זה, וכאילו זה מפעיל אותך בצורה יותר מאשר אנשים רגילים, שאנשים שעבורם מוזיקה זה משהו שיש ברקע בזמן שאוכלים שניצלים בחתונה, שם זה נגמר, זה לא חייב להיות משהו שתופס אותם בצורה כל כך דרמטית. יש אנשים כאלה וזה לא מתאים להם. עוד נקודה שהיא סופר חשובה, ואני חושב שזה המדד הכי גדול אם תהיה מוזיקאי או לא, זו השאלה מה קורה כשאתה רואה אנשים אחרים מנגנים. האם אתה נהנה או שאתה גם סובל, אתה גם מקנה. אם אתה מוזיקאי בנשמה שלך, אם אתה נגן בנשמה שלך, כל פעם שאתה תראה מישהו שמנגן בכלי, ששייך לשורש נשמתך, ובמקרה שלנו זה אוד, אתה תחוש קנאה, אתה תחוש תסכול, אתה תחוש געגוע, תגיד למה הוא מנגן ואני לא? באותה מידה, אם אתה מרגיש שזה שלא למדת לנגן בזמן, אולי בגיל יותר צעיר, או בהזדמנות אחרת שבה כאילו כביכול כולם עושים את זה, אם אתה חושב שזו הייתה החמצה, זה לא מסוג ההחמצות שאתה רוצה להשלים איתם, כן? אתה אומר, אני לא רוצה לעבור את החיים האלה בלי שהפכתי לנגן בדרך, בלי שחוויתי את המוזיקה מבפנים, ההדרכה הזאת בשבילך. כנ"ל, אם אתה בן אדם שנמשך לאינטראקציות של שמחה, לחפלות, כי אוד זה כלי של חפלות, כלי של מרים ועושה שמח, נכון? שמזמין בלגן, מזמין קרחנה, מזמין חפלות. אם אתה אוהב את הדברים האלה, זה עושה לך טוב לקום ולתנועה ולרקוד, ואתה רוצה להיות במרכז של הסיטואציה, זה לגמרי. ומהצד השני, יש אנשים שמאוד נמשכים להתבודדות, נמשכים להיות לבד, להתעמק בהרגשות שלהם, ואוד זה הכלי שהכי מוציא רגש, הכי אפשר לצלול איתו
כלי שאפשר לקחת ליער, לקחת למדבר, סתם לשבת על מרפסת בסוף יום ולנקז דרכו את כל מה שעברנו, זה לגמרי מתאים. עכשיו, עוד משהו שמייחודי לעוד, שזה כלי שהוא פופולרי בהמון מדינות. נכון? איפה בעצם אנחנו פוגשים את העוד? בכל מקום, בכל מקום במזרח בעצם. מצרים, למשל. איפה עוד יש לנו עוד? יש לנו עוד, למשל, בארמניה. ואיפה עוד יש לנו עוד? סוריה. מרוקו, וואו. וככה, בכל ארצות המזרח התיכון, הבדואים מנגנים עוד, והסולטן בטורקיה מנגן בעוד, וכולם מנגנים בעוד. דרך הכלי הזה, אתה בעצם נפתח לכל כך הרבה ארצות ותרבויות, דברים מוכרים, דברים מופלאים, שאנחנו לא חשופים עליהם בארץ. אז אם מעניין אותך לפתוח עוד הרבה ארצות ומקומות ודברים, זה הכלי, וגם אם אתה לא רוצה ליצור גם מוזיקה משלך ולא רק דברים של אחרים, זה כלי שמאוד נוח לכתוב עליו, להלחין עליו. אז אוקיי, אז לגבי הדרכה הזאת שיש לנו עכשיו, אז בעצם אנחנו רוצים להסביר מהם 7 השלבים, אני קורא להם 7 הכתרים, האקדמיה המלכותית לעוד, זה 7 כתרים שצריכים בשביל להפוך להיות נגן, אנחנו נסביר לכם בדיוק את כל השלבים, בשביל לקבל את 3 הכתרים אתם צריכים לקבל 3 מפתחות, חשוב לי להגיד שאנחנו לא, זה לא משהו חדש, זאת אומרת, ספרתי היום, אני לא יודע מתי אתם תצפו בסרטון הזה, אבל נכון להיום, ב3 שנים האחרונות, יש לנו למעלה מ-390 תלמידים. אז, וזה כל הזמן גדל, היום בעצם היה תלמיד 392, כאילו שנרשמו אצלם היום, אז כאילו זה משהו גדול שיש לו הרבה תלמידים, אתם גם תשמעו על זה מחברים, תבררו קצת עלינו, אתם תגיעו מהר מאוד לתלמידים או לבוגרים או למורים, קורסי מתחילים, קורסי מתקדמים. בעצם מה שאנחנו עושים זה לוקחים אנשים, עוברים אותם תהליך מאוד מאוד גדול בזמן מאוד קצר, או מי שלא ניגן מעולם, אנחנו רוצים להפוך אותו לנגן בתוך 7 שבועות, או מי שכבר מנגן, רוצים להפוך אותו לווירטואוז בתוך 7 שבועות, זה בשלב אחר. עכשיו, אני רוצה שלפני שנתחיל, תחשבו רגע על השאלה הבאה. האם כל אחד שרוצה להפוך להיות נגן, יכול להפוך להיות נגן, או רק מי שגדל ולמד בגיל צעיר? האם זה צריך שמיעה מוזיקלית, להיות מחונן לאיזושהי שמיעה מוזיקלית שאין לכם, או שכל אחד יכול? האם זה משהו ששמרו ליחידי סגולה, או משהו שפתוח לכולם? תחשבו גם מה המחשבות שלכם, המחשבות שלך בנושא. ודבר שני, אני רוצה לשאול אותך, ואותך עכשיו, כשאתם צופים בנו, מה לפי דעתכם קל יותר, לשיר ולנגן לבד, או לשיר ולנגן ביחד? אני רוצה לנגן את ההנחה שכל אחד רוצה לשיר וללוות, לנגן את עצמו וכאילו להופיע,
להיות one man show, להיות בן אדם שמסוגל להופיע ולעשות הכל בכוחות עצמו. מה יותר קשה לי, לנגן ולשיר ביחד, או לנגן, או לעשות את זה, לבנות את זה, ואז לבנות את זה. אז בעצם, איך התחלנו עם התוכנית הזאת של האקדמיה המלכותית לאות? בעצם גלעד ואני הקמנו בית ספר בתל אביב למוזיקה, ובהתחלה באנו בראש של כאילו כמו בתי ספר אחרים למוזיקה בארץ, לומדים 3 שנים, לומדים הכל מקצה לקצה, משקיעים בזה המון כסף, המון זמן, 1.5 יום בשבוע. זה באמת הצליח מאוד, כאילו, וגדל משנה לשנה, עד הקורונה. היינו שלוחה של המרכז למוזיקה מן המזרח, מי שמכיר בירושלים, עד הקורונה, ובקורונה בעצם המדינה גם סגרה אותנו וגם לא נתנו פיצויים. ואמרתי לגלעד, בוא נתמקד בנגני אוד, וננסה להפוך נגנים לווירטואוזים, בגלל שכמו שאתם תראו, זה מאוד קל ללמוד לנגן באוד, אבל אז נתקעים באיזושהי תקרת זכוכית, ואז בעצם יצרנו את החדר כושר לאודיסטים. מה זה בעצם החדר כושר לאודיסטים בדבר הזה? אני חושב שזה קודם כל דבר יחיד מסוגו. כלומר, זו תוכנית מדהימה שעוברת איתך שלב, פרק, על כל הטכניקות הגדולות בעולם, על כל סוגי הקישוטים המדהימים שיש בעולם. קישוטים טורקיים, קישוטים עיראקים, ערביים, מצריים, אנדלוסים, תימנים, מכל מה שלמדתי במשך 20 שנה. הכל נמצא במקום אחד. תחשוב, נגיד שמישהו רוצה ללמוד איזה קישוט, תחשבו, או איזושהי טכניקה, כמה הוא צריך לדלות אותה, זאת אומרת, כמה הוא צריך לעבור בשביל להגיע לדבר הספציפי הזה. זה באמת תוכנית שמתאימה לאנשים שכבר מנגנים, והם מנסים לתפוס כל מיני דקויות בנגינה, כל מיני קישוטים ופרפראות שקשה לתפוס אותם, קשה להוציא אותם משמיעה. זה בעצם תוכנית שהקפיצה אנשים בזמן מאוד קצר, כי מראש אמרתי לגלעד, תקשיב, אנחנו לא יכולים, עכשיו קורונה, אף אחד אין לו זמן, אף אחד אין לו כסף, אנחנו חייבים לתת לאנשים קפיצה מאוד גדולה בתוך זמן מאוד קצר. נכון. החלטתי על המספר 7, לא יודע למה, ואמרנו בתוך 7 שבועות אני רוצה שבאדם יהפוך להיות מנגן בינוני לווירטואוז. וירטואוז אני מתכוון שהוא מנגן ואומרים וואו, שהוא נהנה מלשמוע את הנגינה שלו, שהנגינה מאוד מקושטת, מאוד מלאה ברגש. כמובן שזה תהליך, מוזיקה זה תהליך של כל החיים, אבל אתה מקבל פה כלים שיכולים ללוות אותך all the way, כל הזמן. זה היה החדר כושר. זה הרעיון. וגם כשיצרנו אותו, התייעצתי כל הזמן עם אנשים שמומחים בשינוי הרגלים במוח, כי אנחנו בעצם רוצים להטמיע כל מיני הרגלים קטנטנים בצורה שבה האדם מתרגל לנגן, כדי שהנגינה תבקע ממנו בצורה חופשית ונינוחה, ובלי מחשבות נוספות. זה גם משהו שהיה חסר לי בתור נגן. כלומר, פגשתי מורים טובים לאורך השנים, אבל לא היה לי תוכנית מסודרת. לא היה לי תוכנית של מה אני צריך לעשות בשביל לנגן את זה. איך אני מנגן את זה. איך אני מנגן כמו המאסטר ההוא שניגן בשיר ההוא. איך אני מוציא את זה. כי גם אם אתה תופס את הקטע הזה ומעט אותו, אתה עדיין לא מבין מה קורה שם. אז השתדלנו באמת לפרוס את זה בצורה הכי נעימה ופשוטה, לכל בן אדם שיוכל לראות את זה. תחשבו לזה, אני חושב שזה הדבר הראשון שקורה בעולם בעברית. כן. הפרויקט הראשון. זה הסיפור של חדר כושר, אבל למה נדבר איתכם, אם תזכו ותגיעו לחדר כושר, אם נזכה ותגיעו לחדר כושר, אבל אז התחלנו לקבל הרבה פניות מאנשים שהתחילו רק, רוצים להתחיל לנגן, ואמרו, מה, זה רק לנגנים? כאילו, אני רוצה גם, אבל אף פעם לא מנגן, ולא ניגנתי, זה יתאים לי, לא יתאים לי, ובגלל שתחפו עלינו הפניות האלה, התחלנו לחשוב, אולי נעשה תוכנית, גם נגביל אותה ב7 שבועות, נצא בהתחייבות שאפשר לעשות את זה ב7 שבועות, אבל נהפוך בן אדם שלא ניגן מעולם לנגן, ונעשה את זה בתוך 7 שבועות. אז איך עושים את זה? איך עושים את זה? עכשיו, אני ידעתי שזה הקונספט. אמרתי, בוא ניקח את כל מה שלמדנו מהפסיכולוגים שעבדנו איתם על הקניית הרגלים, ובוא ננסה לתת לבן אדם איזושהי תוכנית שהוא מתחיל אותה, והוא יודע מה קורה לו בכל שלב, ומתי הוא מסיים, ועם מה הוא מסיים בחוץ. עכשיו, חשוב לי להגיד מה הכוונה להפוך אדם לנגן ל7 שבועות, כי זה נשמע כמו פייק, הבטחה שאי אפשר לעמוד בה, אז רק קודם נתאם ציפיות. כשאני אומר נגן, אני מתכוון בן אדם שמסוגל לנגן משמיעה. זאת אומרת, הוא שומע שיר, הוא יכול לנגן אותו. הוא נזכר בשיר, הוא יכול לנגן אותו.
הוא חושב על מנגינה, הוא מרגיש מנגינה, יכול לנגן אותה. זה בעיניי ההגדרה הבסיסית של נגן. הוא יכול גם לקרוא תווים אם הוא רוצה, כמו שאתם תכף תראו, זה לא חובה לדעת לקרוא תווים, אנחנו מלמדים מי שרוצה, אבל זה לא חובה. הנגן זה בן אדם שהכלי פתוח בפניו. עכשיו, אנחנו יודעים שיש עוד תוכניות בשוק שמבטיחים כל מיני כלים שאפשר ללמוד בתוך כך וכך שבועות. הרבה פעמים, למשל, בקורסי גיטרה כאלה, מלמדים אתכם כמה אקורדים, הנה זה AM, זה EM, תפרוט פה, ואז אתה יודע לבצע את האקורד AM, אתה יודע לבצע את האקורד EM, ואז אומרים לך, אוקיי, למשל, אתה מכיר את שיר מקלט של אהוד בלעי, זה AM, תנגן את זה, גם ידיש רסטמן, הנה, אתה כבר יודע לנגן שתי שירים. זה בעיניי לא נגן, זה מבצע אקורדים, את האקורדים שהוא יודע, הוא לא יודע איזה אקורדים צריכים להיות שם, ייתנו לו שיר אחר, הוא לא יודע לנגן את זה, הוא חייב כל הזמן את התווים, את ה-Tab for you, כל מיני אתרי עזר כאלה, בעיניי זה לא נגן, נגן זה כמו שאמרו חכמים, במסכת אבות פרק א', העמידו תלמידים הרבה, הכוונה שהתלמידים עומדים לבד על הרגליים. הם לא צריכים שיחזיקו להם את היד, לא צריכים שירימו אותם, הם מסוגלים להתקדם לבד. זה ההגדרה של נגן, וזה אפשר להגיע בתוך 7 שבועות, איך שאנחנו מסבירים עוד מעט. אמרת נכון, אני גם חושב שזה חלק מהחזון שלנו, שנגן יוכל לעמוד בפני עצמו. זאת אומרת, לא רק לחכות את המורה שלו, וללכת עם המקל הנדודים, אתה יודע, במסע שלו, השיעור הפרטי של פעם בשבוע, אלא באמת להבין את הכלי הזה עד הסוף, עד לפרטים הקטנים, מה עושים עם הכלי הזה, איך מוצאים ממנו את המקסימום. ואתה בעצמך תחדש, אתה בעצמך תהיה נגן עוד. תסלול דרך משלך. כן, תסלול דרך משלך, זה מה שאנחנו רוצים, ואנחנו גם לא חוסכים שום ידע ושום פרט מכל הטכניקות, מכל הסוגים של נגינה שיש בעולם. אולי זה מה שמיוחד בי. בתור מוזיקה, בתור נגנות, שבאמת אני השתדלתי להביא מכמה סוגים של טכניקות וסגנונות נגינה, לא רק מאחד. השילוב של כולם יחד. אני חושב שזה נקודות שתכף ניגע בה עם העניין של לא להתקמצן, העניין של להעמיד את התלמיד על הרגליים, עוד רגע נגיע לזה, אבל קודם כל, כאילו מבחינת תיאום ציפיות, לזה אני רוצה שנגיע, לזה אני רוצה שתתני לנו את הרשות לקחת אותך עד השלב הזה. תסביר עוד רגע איך עושים את זה, איך בכלל אתם יכולים לעשות את זה, ואיך אנחנו עושים את זה איתכם. אז כדי שלא, לפני שנסביר איך השיטה הזאת עובדת, תוכלו לראות כאן בדף, תוכלו לראות בערוץ, עשרות רבות, ספרתי לו בזמן 40 סרטוני המלצות של תלמידים שכאילו גם עברו את התהליך, חלקם גם מנגנים, ואתם תראו גם איפה זה נכנס בתוך הקורס, שכאילו כל אחד בסוף מוציא דברים משלו ומנגן לשנייה. אז תראו כאילו זה דבר פשוט, זה דבר נגיש, וזאת המטרה שלנו. אז אם אתם רוצים לראות אם השיטה שלנו עובדת, תסתכלו בסרטונים של ההמלצות. רוצים לעבור 7 שלבים כדי להפוך לנגן שמחזיק חפלה, שעושה את כל הדבר הזה. נזכור עכשיו את השלבים מלמעלה ונתחיל להסביר לכם איך זה עובד בתכלס. אז השלב הראשון, נקרא לזה, זה שחרור מאמונות מגבילות, וזה השלב שעד סוף הסרטון אתם תעברו אותו בהצלחה. לאחר מכן יש את השלב של היכרות עם האוד, ולהתחיל לנגן שירים פשוטים, שירים בדואיים או פיוטים ממש פשוטים ונגישים. שיר בדואי שתלמדו בקורס. עכשיו השלישי זה לשיר ולנגן ביחד, עושים את זה ממש בשלב מאוד מאוד מוקדם. לאחר מכן מתחילים לעבוד על קישוטים וסלסולים בנגינה. לאחר מכן אנחנו עוברים מקם ונכנסים יותר ויותר לעולם הזה של המקם שנדבר גם קצת. במקביל אנחנו עובדים על פיתוח שמיעה וקריאת תווים למי שרוצה. בסוף יש לכם אתגר סיום ואז מתכננים את החפלה. בואו
בואו ניכנס לדבר הזה. שלב ראשון, שחרור מאמונות מגבילות, או כמו שאמרתי קודם, שלושת המפתחות. יש 3 מפתחות שאני רוצה לתת לכם. המפתח הראשון, זה אני קורא לו המפתח של עדיפות לבוגרים. עדיפות לאנשים בוגרים. הרבה פעמים אנשים מאמינים שבשביל להיות נגן צריך להתחיל מגיל מאוד קטן, וזה דבר שלוקח שנים, ואחרי שנים שאתה מנגן מגיל 8, מגיל 7, עד הסוף התיכון, והיית במגמת מוזיקה, אז אתה נגן. נכון? שזה היגיון. שזה היגיון, אדם עובד המון שנים. יש יותר זמן, יותר פניות, יותר... אז ברור שהמחשבה הזאת היא נפוצה, אבל היא בגדול מוטעת. למעט אנשים שהם באמת כישרונות עצומים, שמגיל מאוד מאוד קטן, ברור להם שזה מה שהם רוצים לעשות בחיים, להיות מוזיקאים, והם דוהרים כמו מטוס טילון, דוהרים כמו סוסים חופשיים בים. רוב הילדים לא רוצים ללמוד לנגן. זה בדרך כלל רצון של ההורים לוחצים עליהם. לי יש 2 בנות, רציתי נורא שהם ילמדו לנגן, הבאתי מורה לפסנתר כל יום שישי, והייתי צריך לרדוף אחריהם שהתאמנו, ואמרו לי, אבא, הם התאמנו, שאלתי אותם, אתם רוצות ללמוד לנגן? אמרו לי, זה פשוט רוצות לשמח אותך, זה הכל, אני לא כזה רוצה ללמוד לנגן. אז הרבה פעמים ילדים שמתחילים בגיל קטן, הם מתחילים עם לחץ, עם כפייה של ההורים, לפעמים זה כפייה מתונה, לפעמים זה כפייה אגרסיבית, לפעמים יש שם גם מורה קשוח שמשמיע, ולא תמיד זה קרה. ההורים שלי רצו שאני נורא אלמד אורגן שהייתי ילד קטן. וואלה, לא ידעתי את זה. כן. חשיפה ראשונה. ולא רציתי, זה ממש לא התחברתי לכלי, זה לא עניין אותי. מאוד אהבתי מוזיקה והייתי כישרוני, כאילו הייתי מוזיקלי כבר שהייתי ילד. אבל ממש לא התחברתי לאורגן, מה לי ולדבר הזה. כן, אז... אבל כנראה שהייתי בשל לזה בדיוק, כאילו מבוגר יחסית, אני התחלתי בגיל 20. עכשיו, אז קודם כל ילד קטן הוא לא בהכרח בקטע, וגם כשהוא מתאמן, הוא לא כל כך מורעל על זה. וגם בכללי התפיסה שלו לא כל כך מפותחת, כמו של אדם בוגר. לעומת זה, כשבן אדם בוגר מחליט לנגן, מחליט להתחיל ללמוד לנגן, אז קודם כל זה ברור לו שזה בוער לו בעצמות. כלומר, אני דחיתי את זה, בגיל 30 עברתי משבר, והיה לי ברור שאם אני לא מתחיל לנגן, עם כל הזמן הצטער, והיה לי ברור שאני לא יכול בלי זה, זהו, אני לא יכול לדחות את זה יותר. והמון תלמידים מגיעים לו במצב הזה, הם מתמרמרים שלא התחילו בזמן, אבל בן אדם שמגיע לנגן מתוך התשוקה הזאת, מתוך האש הזה, יש פה כמה דברים שקורים. הדבר הראשון, הוא מאוד מחויב לתהליך. הוא לא מבזבז זמן, לא צריך לרדוף אחריו תתאמן. הוא רוצה להצליח, הוא מספיק בזמן קצר הרבה. דבר שני, הקליטה שלו מהירה. הקליטה שלו חדה, הוא מצליח להבין הרבה דברים מופשטים שיש במוזיקה, שילד קטן לא מצליח בכלל לחשוב בצורה הזאת. דבר שלישי, וזו נקודה מאוד עמוקה, זוכרים ששאלתי אתכם בהתחלה אם אתם חשים קנאה, אם אתם חשים תסכול כשמישהו אחר מנגן? יש מושג במוזיקה מזרחית שנקרא טרב. טרב זה תשוקה, זה אש, שהנגן כאילו מבטא תשוקה גדולה מאוד בנגיעה שלו. התשוקה הזאת היא באה לידי ביטוי בשיא של היצירה, בשיא של האלתור, והדבר הזה מביא לידי ביטוי את הצער והגעגועים שיש בלב של הנגן. וזה מה שאתם חשים עכשיו, כלומר זה החומר שממנו עשויה המוזיקה ברמה הכי גבוהה. הטעם, התשוקה, הגעגועים, זה משהו שרק אדם בוגר שרצה הרבה לנגן ולא הצליח בזמן. אז זה הנקודה הראשונה, המפתח הראשון מתוך 3, יש עדיפות לאנשים בוגרים חד וחלק. רוב התלמידים שלנו הם אנשים בגילאי 30 פלוס, יש גם נערים, יש גם קשישים, אבל הרוב המוחלט זה אנשים ל-30 פלוס, 40 פלוס, שזה הכלי הראשון שלהם, והם מתקדמים מדהים, ודווקא בגלל... אני גם, אתה יודע, בתור אחד שהעמיד עשרות מאות תלמידים במשך המון שנים, אז זה הדברים שהכי מרגשים אותי. לראות בן אדם שנמצא באיזושהי צומת בחיים, והעוד פשוט תפס אותו לא מוכן, כמו שאומרים. תפס אותו לא מוכן, והוא מרגיש שהוא קיבל את המתנה הכי גדולה של החיים שלו. זה מעבר למצוא איזה תחביב, או רק, אתה יודע, משהו מגניב שהצלחתי לנגן. הצלחתי לעשות משהו, כן. זה מעבר לזה, זה כמו פורקן לנשמה,
זה חיבור, זה מקום שרצית כל כך להגיע, בלי לברוח לארץ אחרת, או ללכת, אני לא יודע מה לעשות עם עצמך. בצורה הכי נעימה בחיים, כאילו פשוט לתפוס כלי ולנגן. אתה רואה את ההתרגשות, כמה פעמים ראיתי אנשים בוכים מהתרגשות, שזה מחבר אותם, או לאיזה פרק בילדות שלהם, או לגעגוע שהם כל כך רצו להביע ולא ידעו איך, או סתם פשוט להביע את הרגשות שלהם באיזושהי דרך, וזה בעיניי התגובות הכי מרגשות. באמת העניין של מגילה דומה פה מזכיר לי שככל שאתה בוגר יותר, החיים שלך עמוסים יותר, כן. ויש לך, אתה נדמה שיש לך פחות זמן, באמת יש לך פחות זמן. ילדים שלי גומרים ללמוד בשתיים, ושאר הזמן הם רבים אחד עם השני, או מנסים להשיג את עצמם. אבל אנחנו כאילו ברמת החצי שעה, הכל תפוס, הכל מתוזמן, הכל ספור ומדוד, ודווקא בן אדם שהחיים שלו ככה, כשהוא מקבל את המתנה הזאת של לנגן, זה פותח לו משהו עצום, וגם זה מאפשר לו לשחרר המון מתחים ולחצים. אני זוכר אפילו איזה יום אחד, במחילת כבוד אשתי היקרה והאהובה, שרבנו בינינו. רבנו לנו איזה בוקר כזה שהתחלנו את היום כאילו, אבל באיזו התכסחות. עכשיו, לי יש הרגל שאני כל בוקר מתחיל את היום שלי בחצי שעה אימון, ואחרי זה כל השאר. ואז אמרתי, כאילו להגיד, אני את היום שלי כבר עשיתי. כאילו לא אכפת לי, כלום, אני ניגנתי היום, אני התאמנתי, אני התקדמתי. לקחתי את זה, התחלתי לאלתר, ויצא לי איזושהי מנגינה כל כך יפה, אמרתי, וואו, זה מדהים, אני רוצה להקליט את זה. ואז ניסיתי להקליט את זה בטלפון, ולא הצלחתי. כי זה פשוט לקח את כל הרגש הרע, את כל התסכול, את כל הכעס, והמתיק אותו, ועשה ממנו יופי, עשה ממנו אמנות, ואז פרח לשמיים, הציפור הזאת כבר נגן עליו. אז זאת הנקודה הראשונה שיש עדיפות לבוגרים. המפתח הראשון. המפתח השני, אני רוצה לדבר איתכם על משהו סופר חשוב, ואני מקווה שעכשיו לא צופים בי מורים למוזיקה, כי יחסו עליי מאוד על מה שאני אומר להגיד עכשיו. ללמוד לנגן זה תהליך שצריך להיות לו מידה של התחלה, אמצע וסוף. זאת אומרת, נכון, מוזיקה זה אוקיינוס עמוק לאין חקר, אבל אתה צריך להיות מסוגל לשחות את הים הזה מקצה לקצה. צריך להגיע לאיזשהו יעד. ובמסלול הזה, בקורס הזה, כמו שאתם תראו, יש לך התחלה, יש לך אמצע ויש לך סוף. אתה יודע מה קורה לך בכל שלב, וזה לא איזשהו מסע שמתחיל ולעולם לא נגמר. למה הדבר הזה הוא קריטי? ולמה מורים למוזיקה לא אוהבים את זה? מורים למוזיקה, מודל העסקה, מודל העסקה של מורים למוזיקה, זה תבוא עליי בשעה, נשב אחד על אחד, אני אתן לך את כל תשומת לב שאתה צריך, ונלמד אותך מה שנספיק. ותעבור שבוע הבא, אותו מקום, אותה שעה. עכשיו, תשאל אותו רגע, עוד כמה זמן אני אהיה נגן? עוד כמה זמן אני אצליח? מה פתאום? זו שאלה שאסור לשאול בכלל. אתה צריך להמשיך לבוא ולהחזיר לראות, כל אחד בקצב שלו. יגידו לך, מישהו אומר לי שיש לזה תשובה, הוא משקר לך. כן, למה הם אומרים את זה? כי מודל העסקה שלהם בנוי ככה, שאתה משלם כל שבוע, ובעיקרון, עדיף שזה יימשך לנצח. למה לא? אני יכול לקחת את זה מתחום אחר, אני למדתי נהיגה 5 שנים. עכשיו, עברתי טסט שני, לא הייתי נהג גרוע, אבל המורה היה מאוד נחמד, שאני מגיע כל שבוע, והוא נותן לו את הכסף שלו, והוא עושה את צחוקים באוטו, וכל פעם הוא אומר לי, חבל להביא לגשת סתם, אין עניין סתם לגשת, אתה תיכשל. אבל בסוף ניגשתי סתם ועברתי, כאילו. אני רוצה שתדעו שאני קורא לזה התחלה, אמצע, סוף. ללמוד לנגן זה תהליך שיש לו פואנטה, זה לא דבר שנמשך לנצח. אנחנו רגילים לראות רגילים למחשבה כאילו ילד צריך בגיל קטן להתחיל, ללכת כל שבוע למורה פרטי, ואחרי שנים אולי ידע לנגן, לא יודע, אף אחד לא מתחייב לך. תלך למורה פרטי, תשאל אותו, תוך כמה זמן אני לומד לנגן? אף אחד לא יגיד לך, תוך חודשיים, תוך 3, אפילו תוך שנה, אף אחד לא יתחייב על כלום. כי זה תלוי בכמה שתתאמן, תלוי בכישרון, תבוא כל שבוע. זה משהו שאתה כאילו מין עסקה שאתה לא רוצה לעשות אותה, כי אתה נכנס לעסקה, זה ברור, אתה מתחיל ללמוד, קונה עוד, מגיע כל שבוע, משוריין חלון, אבל מתי אני אגיע ליעד? אף אחד לא יודע מתי, אף אחד לא רוצה להגיד לך מתי. עכשיו, תחשבו, זה מוזר, אתה לא יכול להגיד, הולך לקבלן, אומר לו, תקשיב, אני רוצה שתבנה לי בית, מתי זה יהיה מוכן? תראה כל בית בקצב שלו, לא, אצל קבלן יש לו דדליין, כאילו, אתה צריך להגיע לבית מוכן, אם זה לא קרה. אתה מקבל החזר. עכשיו, למה זה ככה? ופה יסלחו לי המורים למוזיקה.
זה ככה בגלל שמודל העסקה, מודל העסקה של מורה למוזיקה, הוא כזה שלא רוצה שתסיים. אתה משלם לו כל שבוע, והוא בעיה שתמשיך ללמוד אצלו כל החיים, וגם תמיד יהיה מה להמשיך ללמד אותך. ולכן זה נמשך ונמשך. ולכן גם אין תוכנית, לא אומרים לך, זה אתה תלמד בשבוע הראשון, זה בשבוע השני, זה בשבוע השלישי. זה פשוט כל שבוע זורק לך עוד איזה פירור, עוד איזה עצם, ואתה ממשיך וממשיך וממשיך. אני לא חושב שצריך לעבוד ככה. זה צריך להיות תהליך עם ההתחלה, עם האמצע וסוף, שאתה יודע מה קורה בכל שלב, תרצה להעמיק, תרצה זה, סבבה, אבל שתדע על מה אתה עובד ותדע מתי אתה מגיע ליעד שלך. תודה גלעד. זה נקודה קריטית ביחסים שלנו עם מורה פרטי, בגלל שמורה פרטי, אני חוויתי מורים פרטיים שפשוט התקמצנו על הידע. הם חשבו שכאילו, אם אני אלמד אותו, אז ייגמר לי מה ללמד אותו, הוא לא יבוא יותר. אז הרגשתי שכאילו כל פעם זורקים לי רק את מה שהכרחי, שלא באתי סתם. או מורים למוזיקה שכאילו רצו שאני אריץ אותם, שאני אהיה תלוי בהם במשך שנים. לא, זה לא צריך להיות ככה. ללמוד לנגן זה כמו ללמוד לנהוג. אני לא מכיר אף אחד שהוציא טסט והולך באופן קבוע לשיעורים אצל מורה לנהיגה כדי... לא, אולי אם הוא לא נהג מלא זמן, הוא רוצה איזה שיעור רענון, אבל זה לא ככה. אתה יודע לנהוג, צא לדרך. אז לנגן זה יותר מורכב מלנהוג, אבל גם זה משהו שאמור להסתיים, ואם תרצה להעמיק, אפשר להעמיק, אבל היכולת הזאת של לנגן כל דבר שאתה רוצה משמיעה, יש לזה דדליין, ואנחנו רוצים להתחייב עליו. זאת נקודה השנייה, המפתח השני, שהוא קריטי לענייננו. המפתח השלישי, זה גם עניין עמוק, שקשור לקנאה שדיברנו עליה בהתחלה, וזה, אני קורא לזה לא לפחד להצליח. מה הכוונה לא לפחד להצליח? מרוב שאנחנו כל כך הרבה שנים רוצים לנגן, ואנחנו לא עושים עם זה כלום, נדמה לנו שזה משהו שלעולם לא יקרה. ובגלל זה אנחנו ממשיכים לרצות את זה, ואומרים, וואי, אם אני אזכה, אם אני... לא, חברים, זה דמיונות. זה משהו שהוא בר השגה, זה משהו שאתם תצליחו לעשות אותו. מאות תלמידים עשו לפניכם, מאות נגני עוד יש בעולם. יודעים, אנחנו עושים מפגש קהילה כל חודש לכל התלמידים. אחד המפגשים עשינו בסיני. אתה רואה שם אנשים שחוץ מלגרש זבובים, לא עושים כלום בחיים, ומנגנים ביהוד יפה מאוד. זה כלי פשוט, זה כלי אינטואיטיבי, זה כלי קל. אם זה לא היה פשוט, זה פשוט לא היה. אחרי שדיברנו, השתחררנו, עברנו את השלב הראשון של האמונות המקבילות, בואו נסביר לכם איך השיטה שלנו עובדת. אבל קודם כל אני רוצה לשאול למה לא כולם מנגנים. למה זה נהיה כזה בגדיל? למה אתם צופים בסרטון הזה, הארוך הזה, עד השלב הזה, למה זה לא הדבר הכי אינטואיטיבי? הסיבה שלנגן זה לא הדבר אינטואיטיבי, זה בגלל בעיניי שהתפתחה בעולם מסורת של כתיבת תווים. שזה דבר נפלא, לפני איזה 800 שנה, נזיר צרפתי, המציא את השיטה של התווים, זה מדהים, אבל לא ככה לימדו מוזיקה. וברגע שאנשים התחילו לנגן מתווים, והתחילו לכתוב גם יצירות מאוד מורכבות, שבהם כל הכלים צריכים לעבוד בתזמון מושלם, ומשהו מאוד כזה מסובך, ועם טיימינג טוטלי של החלילים, הכינורות, אז זה גרם לזה שכאילו אתה שם את הלב שלך בצד, שם את האינטואיציה שלך בצד, אתה צריך כרגע לשרת את מוצרט, את ויוולדי, את צ'ייקובסקי, ולעשות את זה בצורה מושלמת. ואז היו מלמדים ילדים לנגן עם תווים, עם מטרונום, וזה מאוד קשה, זה מאוד מתסכל. זה לקחת דבר שהוא אינטואיטיבי, כמו מוזיקה, ולהפוך אותו לדבר לא טבעי, כמו ניירת, כמו מסמכים. ולכן... כן, אמר גם חבר טוב שלנו שדבר ראשון שמלמדים זה אקורד, צירוף של צלילים. אבל קודם כל תלמד איך מפיקים צליל אחד. למה מלמדים אקורדים נגיד? כי רוצים שבן אדם יגיע לתוצאה מהר, או שאתה לוקח, תעשה AM, אוקיי, זה נותן לו איזו תחושה מדומיננט של הצלחה. הוא לא מבין מה האקורד הזה, מה יוצר אותו, למה הוא מתחלף, איך הוא מתחלף, איך יודעים לזהות אותם. אז בעוד למזלנו אין כמעט אקורדים, זה רק קישוט, זה כלי סולני, זה כלי שעושה את המלודיה, הוא עושה את המנגינה עצמה, זה כלי שאותו בעצם מלווים,
והוא בנוי ככה, צורת לימוד שעכשיו אני מסביר אותה, היא בנוי על זה שאנחנו לומדים לנגן עם האוזניים ועם הלב ולא עם העיניים. ולכן אני טוען שכל דבר שאתם יודעים לנגן, כל דבר שאתם יודעים לשיר, אתם תדעו לנגן. כי מה אנחנו בעצם עושים? אחרי שבשלב הראשון אנחנו לומדים לשלוט על האות, זה מה השלב הראשון, המיקומים, התנוחות, זה נשמע לכם ביג דיל, אבל זה משהו שמשתלטים עליו בתוך שבוע. השלב הבא זה בעצם ללמוד לשיר ולנגן ביחד, ועושים את זה מהרגע הראשון. ולמה הדבר הזה הוא קריטי? כי אנשים לפעמים אומרים לי, אין לי שמיעה מוזיקלית. אני שואל אותו, תגיד, אתה יודע לשיר את התקווה? אז הוא אומר לי, כן. אז אני אומר לו, יש לך שמיעה מוזיקלית. אני שואל אותו, אתה מזהה כשמישהו מזייף? מישהו יושב והוא מזייף, אתה מזהה שהוא מזייף? הוא אומר, כן, בטח. אני אומר לו, יש לך שמיעה מוזיקלית. אנשים חושבים שלדעת לנגן בלי משום מקום זה שמיעה מוזיקלית. לא. אם אתם מזהים שירים, אם אתם יודעים לשיר, אפילו ברמה בסיסית, יש לכם שמיעה מוזיקלית, וכל המוזיקה שוכנת אצלכם במוח ובזיכרון. עכשיו, אומרים לי, אין לי קואורדינציה, היום בא לפה תלמיד חדש, ואמר, אין לי קואורדינציה, שאלתי אותו, אני ראיתי שיש לך נעליים, ובנעליים יש שרוכים, והשרוכים קשורים. אתה קשרת לבד או אמא קשרה לך? אתה בן אדם בן 35, אמר לי, מה אתה עושה צחוק? אמרתי לו, אז יש לך קואורדינציה. זה הקואורדינציה שצריך, אלא מה? שזה אזורים שונים אצלנו במוח. יש לנו אזור שאחראי על המוזיקה, יש לנו אזור שאחראי על קואורדינציה. אנחנו במהלך הקורס יוצרים קשר בין האזורים האלה דרך חוליה שנקראת סולפז'. סולפז' זה בעצם היכולת שלנו לנגן ולשיר ביחד, אבל לא את המילים של השיר, אלא את השמות של השיר. למשל, תן לנו דוגמה לשיר שכולם מכירים, שאתה שר אותו עם סולפז', או בלי סולפז' ועם סולפז'. סול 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 מי פא מי לה, סול סול מי פא מי לה, פא סול מי לה. אוקיי, את ישמח חתני אתם אולי מכירים, את הפיוט הפופולרי הזה, אבל מה שגלעד עכשיו עשה, ומה שאתם הולכים לעשות בתוך הקורס, אתם פשוט מתחילים לשיר את השיר לא דרך המילים, ישמח חתני לה, סול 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 מי פא מי לה. פשוט כאילו שרים את זה, ואתם גם תדעו איפה נמצא כל צליל כדי לנגן אותו. זה נראה בהתחלה מסובך, אבל עושים את זה גם מתחילים לכם עם שירים מאוד פשוטים. למשל בילן דוואלי. שיר בדואי פשוט, עליו אתה כבר מתחיל להתרגל, ליצור קשר אצלכם במוח בין המנגינה שאתם מתרגלים אליה, לאצבועים, דרך השירה של השמות של הצלילים, ואז במוח שלכם נוצרים המון חיבורים בין הגובה של הצליל, לאיך שהוא נשמע, לשם שלו, לאצבוע ולמיקום שלו בשיר. אז בשיר הראשון זה יהיה לכם מוזר לשיר, דו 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 רי מי מי סול פא מי רי דו, זה יהיה מוזר, אבל אחרי 5 שירים כאלה, אתם תחושו, אנשים מתארים משהו כמו איזו חוויה שהם חווים במוח זץ כזה, כאילו וואו, קורה לי משהו, איזו הערה כזאת, ואז פשוט האצבעות לבד מכירות את הדרך. ברגע שאתה לומד מכה מסוים, אתה יודע בו 5-10 שירים, נגן את זה ולשיר, אתם גם מקבלים פלייליסטים של שירים להאזנה, כל מה שאתם שומעים, האצבעות כבר מוצאות לבד את הדרך, כי יצרתי להם את הגשר, את החוט המקשר במוח בין השם של הצליל, למיקום שלו, לסאונד שהוא מפיק וכולי. זאת נקודה מאוד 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 קריטית. דרך אגב, גם המילה מקם, שזו מילה שמתייחסת בכלל לאמנות המוזיקה במזרח, היא גם מתייחסת למקם, יעני למקום, כמו הפוזיציה, כמו המילה דזדגה, שזה המקום של היד, והיא גם מתייחסת למקום של הסולם, של הצלילים, איפה הם נמצאים, ביחס המרווחים ביניהם, וביחס לאיפה אני מנגן את הצליל הזה, ואיפה אני מנגן את הצליל הזה, והחיבור ביניהם. אז זה לא סתם ככה שיש קשר בין הפוזיציה לבין המקום. הוא תומך את המוזיקה, והמוזיקה תומכת את... ויש גם מקומות שהצלילים הם טבעיים לנגינה, יותר מאשר אחרים. דווקא בגלל הדבר הזה, שיותר נוח נגיד לנגן דווקא פה או פה. מה שאנחנו עושים אחרי שאנחנו מבססים את הדבר הזה, אנחנו עוברים לשלב של להתחיל להכניס קישוטים לנגינה. כלומר, אפשר להגיע למשל מה שאתה קודם, את ישמח חתני בלי קישוטים. הכי
הכי יבש, הכי פלט, וזהו את המנגינה, אבל זה לא העומק של העוד, כי אנחנו רוצים להכניס בזה כמה שיותר כיסים. הדבר הזה, כל הקישוטים הקטנים המרהיבים האלה, זה פשוט המון הרגלים קטנים שצריך להטמיע בנגינה. אנחנו מתחילים את זה בקורס של המתחילים, ומעמיקים את זה מאוד בקורס של המתקדמים, בחדר כושר ליהודיסטים, בעצם לגרום לגינה שלכם להיות מלאת רגש ורגש. ואחרי שעשינו את זה במקם אחד, אנחנו עוברים למקם נוסף. אם התחלנו מקם רסט, אז נעבור עכשיו ללמוד דברים במקם ביד. וככה אנחנו עוברים עוד ועוד מקמים, משהו כמו 5-6 מקמים מתוך 10 כבר בקורס מתחילים. במקביל, אנחנו כל הזמן מתרגלים לכם שמיעה מוזיקלית. כל הזמן מתרגלים אתכם על תווים מי שרוצה, זה לא חובה, אנחנו גם מנהלים תווים למי שרוצה. עד שאתם מגיעים בעצם לסוף של הקורס, הסוף של הקורס כולל אתגר סיום. אתגר סיום אומר שאתם צריכים לבחור איזה שיר שאתם רוצים, שלא היה בקורס, ואתם תדעו לנגן אותו, וכמו שאתם תראו, יש פה המון דוגמאות של תלמידים עם האתגר סיום שלהם, עם מה שהם עשו ואיך שזה נשמע ואיך שזה נראה. כל תלמיד בוחר איזה קטע שהוא רוצה, אבל הוא כבר נמצא בשלב הזה שהוא מסוגל לנגן אותו לבד. האתגר סיום בעצם מוכיח גם לכם וגם לנו שעמדתם במשימה, הפכתם לנגנים, אתם מקבלים על זה במתנה קורס המשך, ובעצם ממשיכים את המסע הזה, אתם יכולים להיעזר בנו, אבל ממשיכים את המסע הזה בכוחות עצמכם. איך התוכנית שלנו בנויה בתכלס? אוקיי, זה התיאוריה. מה אנחנו נותנים לכם בתכלס? אז קודם כל, אתם מקבלים, כל מי שנשם לקורס, מקבל ים של כלים. זה בעצם לא קורס דיגיטלי, אלא תוכנית ליווי. תוכנית הליווי כוללת, קודם כל קורס דיגיטלי עם כל החומר שאתם צריכים מ-0 ל-100, מבן אדם שלא יודע להחזיק, תקלי עד בן אדם שמסוגל להגיע לכל דבר משמיעה, כולל המון שירים ותרגילים ותוספות ומבחנים ודפי עזר וספרים וטונות של חומרים בתוך הקורס, זה שלכם, זה כל מה שאתם צריכים למצוא שם בקורס, כבר אצלכם. חוץ מזה, אתם מקבלים גם שיעורים פרטיים, ושיעורים פרטיים ללא הגבלה. מה הכוונה? כל פעם שאתם נתקעים במהלך הקורס, אתם שולחים וואטסאפ אליי או אל גלעד, פותחים יומן וקובעים שיעור פרטי. אפשר להגיע אל גלעד, אפשר להגיע אליי, אפשר לעשות את זה בזום, הכי קל, ככה אתם יכולים להקליט. זה לא שיעורים מוקלטים, זה שיעורים פרטיים, אחד על אחד, כדי לפתור כל פעם שאתם נתקעים, לפתור קדימה, אתם לא חייבים להתקע, אתם יכולים סתם לשתף, תראה מה עשיתי, תראה לאן הגעתי, יש לכם את זה בלי הגבלה. עכשיו, הרבה פעמים אני שומע, רגע, איפה הקאץ'? מה, נקבע שיעור כל יום? כמה אני יכול? כמה יש לי בכרטיסייה? אני אומר, יש לך כמה שאתה צריך ללא הגבלה. איך זה יכול להיות? התשובה היא, כשאני יוצא מנקודת ההנחה שהתלמידים שלנו הם לא רוצים לבזבז את הזמן, לא רק שהם נחמדים ומגונים ומאהובים, מתוך 390 תלמידים לא היה אף תלמיד שעשה את השטות הזאת. אבל נגיד יש לך שעה להתאמן ואתה יודע מה אתה צריך לעשות. אתה לא תקוע בכלום, פשוט צריך לעשות משהו ספציפי. אז אתה לא תיקח שיעור פרטי סתם, פשוט להתאמן. עכשיו, אם אתה לא מצליח להתאמן, אם אתה לא מצליח להושיט את עצמך, אתה כן תקבע שיעור פרטי ואתה באמת צריך אותו ותשתמש בו, הוא יבוא לך במקום. אבל בשיעור פרטי אתה לא רק יזרקו לך עצם לשבוע הבא. אתה כבר עובד על כל התוכנית, אתה חלק מכל המסע הגדול. אתה לא צריך, אתה יכול, אם יש לך זמן, אתה רץ קדימה, אם אתה תקוע, אתה משתמש בנו. כל הזמן יש לך את כל המעטפת בשביל להתקדם. חוץ מזה, כדי שלא יהיה מצב שבו אתה קונה קורס ויודע שיש לך שיעורים פרטיים, אבל בתכלס לא עושה עם זה כלום, אנחנו משתדלים כל חודש לעשות מפגש תמיכה. מה שאומר שאנחנו מזמינים את כל התלמידים, אומרים להם בעוד שבוע, ביום רביעי, בזה בשעה, במקום זה וזה, תבואו, זה לא עולה לכם כסף, לא מנסים לקוח לכם כלום, רק רוצים לבוא ולקדם ולעזור, פשוט תבואו, כדי שהקורס לא יעלה אבק, שאתם לא תעלו אבק. ואז אתם מגיעים למפגש החודשי, העובדים, אנחנו מקדמים אתכם ואומרים לכם, אוקיי, למפגש הבא אני רוצה שתבוא אליי אחרי שעברת 1, 2, 3, 4, ואתם כבר עושים את זה. חוץ מהמפגשים
מפגשי תמיכה, אנחנו עושים מפגשי קהילה. מפגשי קהילה זה אומר שחוץ מזה שאנחנו רוצים לקדם אתכם, אנחנו רוצים גם לשמור קשר עם כל מאות התלמידים שיש לנו. כי זאת חבורה, זאת משפחה, זאת ממלכת נגני. אוי, זה מדהים. אז מה שאנחנו עושים, אתם גם יכולים לראות קטעים מתוך המפגשים האלה. אפשר לאחרונה שהייתה לנו. היינו סדנה על מוזיקה בדואית. מוזיקה בדואית, עוד מעט יש לנו על מוזיקה ארמנית, היה לנו על מוזיקה אנדלוסית. מוזיקה אנדלוסית. אחר כך היינו שבוע בסיני, טסים לשבוע בכרתים עוד מעט. בכרתים ביוון, עוד המוזיקה היוונית. כלומר, זה קהילה של נגנים שכל... גן עדן. גן עדן של נגנים שכל הזמן גדלים ביחד, וזה כל מיני סדנאות בונוס והעשרה, ודברים שלא מלמדים בשום מקום, אתם מקבלים את זה, חלק המשפחה, מקבלים את זה בחינם. כמו כן, שיעורי תווים. יש לנו שיטה שבה אנחנו מלמדים לקרוא תווים בתוך שעתיים, אז אתם עושים את השיעור הזה, ואז אתם רק מצטרפים לשיעורי תרגול תווים, שבהם אני מביא לתלמידים כתבים של קטעים שהם לא מכירים, והם פשוט קוראים את זה בקלי קלות ובסבבה. זה גם אתם מקבלים במתנה, זה שיעורי זום קבוצתיים, זה לא מוקלט. בנוסף, שיעורי מבוא לחוכמת המקם, גם שיעורי תיאוריה של מוזיקה, מי שרוצה להעמיק, גם. בנוסף, אתם מקבלים הנחה ברכישת אוד. אם אין לכם אוד, אנחנו דואגים לכם, יש לכם בין 20 ל-40% הנחה על כל סוגי האודים וכל הציוד המוזיקלי שאתם צריכים. מה עוד יש לכם? קורס במתנה בסוף הקורס, כמו שאמרתי, אם אתם עושים את אתגר הסיום, אתם מקבלים עוד קורס המשך. אז אתם חוסכים את הנסיעות, אתם חוסכים את כן, זה עוד דבר מדהים. ההתחלות. מה? אני בתור איש משפחה, אני חושב לעצמי, אתה יודע, גם יש לי כל מיני קורסים שאני לוקח. אם הייתי צריך לנסוע בשביל הקורס, ללמוד לנגן, יכול להיות שהייתי מוותר. גלעד לומד עם מורה בכרתים, עם קלי תומה. כן, עם קלי תומה, ואם, אתם יודעים, איך הייתי עושה את זה? אפילו אם הייתה גרה פה בארץ. אני אפילו לוקח שיעורים בקרם התימנים, אני גר ביפו, זה 8 דקות נסיעה. אני יותר מפונק ממך. אני לא נוסע אפילו את זה, אני גם את זה עושה בזום. כי אני יכול להקליט את השיעור, ואחר כך לצפות בו שוב ולהשתמש בו, וחבל, אם יש לי חצי שעה, אני מעדיף לא לבלות אותה בפקקים ובחנייה, אני מעדיף ללמוד ולהתאמן. לא, וזה גם מסודר לך בשלף, במקום להתחיל כל פעם להקליט בטלפון, ואיפה אתה שם את כל זה. הכל מסודר, אתה פותח את הפרק, מה אני צריך להתאמן, הנה זה כבר... הנה, הכל בתוך תוכנית. הכל בתוך תוכנית מסודר. אז זה גם, יש לך את כל התוכן. לא רק זורקים לך פעורים, את כל מה שאתה צריך ותצטרך יש לך שם. אם יש דברים שתצטרכו ואין אותם בקורס, אתם מבקשים ואנחנו מגדילים את הקורס. הקורס הזה גדל כל הזמן, משבוע לשבוע, מוסיפים בו עוד שיעורים ועוד דברים ועוד פגשות של תלמידים, זה פשוט נהיה גן עדן. אני חייב לומר, זה לא נשמע אובייקטיבי, אבל לפעמים כשאני מציץ בקורסים, לבפנים לראות מה קורה שם, אני אומר, זה פשוט גן עדן. מה אני עברתי בשביל לדלות כל פיסה של מידע, ועכשיו הכל מונח כאן ממש כמו במגש של זהב. יש הרבה מורים שכועסים עלינו, שאנחנו שוברים את השוק. ממש. אחרי שלא מזמן התקשר אליי מורה ואמר לי, אתם מלמדים את הקסים, אי אפשר ללמד את הקסים, זה רק מתנת שמיים, את הקסים זה חוכמת האלתור. אמרתי לו, בוא תראה, בוא תיכנס לקורס, הוא כעס עליי, שכאילו אנחנו מבזבזים את ההוצאות, אבל אין לנו זמן, כאילו, שהוציאו לנו את הנשמה. אז חוסכים זמן, מקבלים את כל החומר, שיעורים פרטיים, ולפעמים התחלות וסיומים, וכל הקושי בלעשות את המסע הזה לבד, זה כל כך קשה ללמוד לנגן לבד. לא, זה גם לא נועד להיות לבד, מוזיקה לא נועדה להיות לבד, אתה מנגן עם עוד אנשים שאינטראקציה עם עוד חברים, עם נגנים, אתה פוגש נגן מהצפון, מהדרום, הוא יותר סגנון עיראקי, או יותר סגנון מרוקאי, או יותר סגנון ערבי, או יותר יווני, זה מדהים, פתאום יש אינטראקציה בין חברים, כמה חברויות נוצרו אצלנו. ממש, הרכבים ומלא דברים שנוצרו, וכאילו נפגשים באמצע השבוע, נפגשים, עושים דברים ביחד, פשוט עולם שלם של חברים, שאנחנו זוכים להתוודע עליהם. ממש, זה מדהים. וגם אני חושב שבללמוד לבד יש המון תסכול, אני חוזר כל הזמן לתסכול, זה לקנאה במורה. וזה לא פייר לקנא במורה, הוא מנגן 20 שנה, אתה מנגן 20 דקות, זה לא פייר. אבל כשאתה עובד עם אנשים שעוברים פחות או יותר את המסע שלך, לך וואלה, ככה גם אני נשמעתי, והנה תראה סרטון שלי לפני חצי שנה. וזה קורה. הדבר הזה מאוד מאוד מרים ומחזק ונותן לך השוואה. כדאי מאוד להסתכל, כדאי לכם לראות את ההמלצות של האנשים שלמדו, לראות אותם, איך הם היו ואיך הם עכשיו. כן, ממש כמו דיאטה לפני אחרי. אז הדבר הזה הוא נפלא. כמו שהעוד לא מרזה, עם העוד אי אפשר להרזות. אבי, צריך להזדהות איתו. אז יש לכם את כל הפרטים. אם אתם בעניין, אם צפיתם עד לכאן, אנחנו נשמח לעזור. פשוט תנו לו את הרשות להפוך אתכם לנגנים, לקחת אתכם עד לתחנה האחרונה.